children, ואפשר in Hebrew, so you won't understand. אני מבקש מכולם לצחוק, גם מאלה שמשינג'וקו, אנחנו נסביר לכם אחרי המופע את הבדיחות. כמעט הקומה שנייה. אני רוצה רק להגיד שלא כשאנחנו בצבא, לא כשאריכו את זה. לא הוא בבר שלו. המופע לא מומלץ לכל מי שסובל מבעיות לב, לכל מי שמתחזק ומתחיל להאמין באלוהים, לכל מי שהפסיק להשתמש לאחרונה, נשים בהיריון, ילדים מתחת לגיל 28, חברי כנסת, לכל מי שעד היום היה אופטימי ולכל מי שמאמין שיש חיים לאחר המוות. תודה רבה. ועכשיו, הרגע שכולנו חיכינו לו, לערב חד פעמי בלבד, ובחינם, קבלו את שרון גדעון קוביישי הראשון ושאולי בסר וגשי. הם לא זוכרים בעל פה. עכשיו, מכיוון שאני לומד יפנית בשעות הבוקר המוקדמות ובשעות אחר הצהריים המאוחרות אני מתאמן בקראטה והוא גם מאוד רצון, אז אנחנו נעזר. והוא מנסה. אבל עדיין יהיה נורא, אבל אם זה תחסנו. שלום וחג שמח לכל אלפי הצופים שהגיעו לערב חד פעמי ובחינם רק שאני אעשה לך, מה לך מקודם? עוד הרב, אני ממליץ לך לשבת. מה, לא? לא, הוא יושב ואז בפארק הירקון בתל אביב. הלו ילד, מה אתה שותה מפארק הירקון מהמים? מה, עשו לשתות? לא, לא, תשתה גם ואם אתה עוד חי ונשם, אז בוא ותעזור לי להעביר את זה מעטלה פורים את עליזה? יאללה, המשיך. יאללה, למה לא אתה אומר? קודם כל מספר עדכונים והודעות. אוטו, שנה שקל, עם באסה, כמו שהזכרתי, פלוס גנרטור, פלוס נקודה, פלוס יקודה, פלוס הפרעני, ומחיר מציאה. מה מציעה? ומה ההפתעה? אני מאוד שמח שאתה שואל. האוטו... תענה, תגיד בוא טלפון. אני ביקשתי. מכשירי נשימה, הכל. מההתחלה. חגי, בואי. לא מפריע. גם תרקתי, גבר, הכי כרבול. אוטו במצב מצוין, בסטה לא רע בכלל, נקודה סולידית, יקוזה על הכיף, קרופי! ומחיר! ללא תחרות. ומה? ומה ההפתעה? יום אחרי שקנית אתה קם בבוקר ומגלה שהרימו לך את האוטו בלילה. שווה, לא? פרטים אצל סער. סער הגנה. אל תגיד את זה. אחרי המופע, אני יודע, ובגלל זה עשינו את זה. אחרי המופע יש אפטר פארטי פורימי מטורף על השפה של שמעון בבית. ורק כרטיסים מוקדמת, טניה מתחילה עכשיו. הנחות לקבוצות ועדי עובדים. אבי טולדנו, שמעון הפרס, שמעון הלוזר. ושמעון פרנס. לא לדאוג יש שנה בשפע לנכים ואוזני המן מחוזקים עם המבינים למה אני מתכוון. כולם מכירים פה את אלון? איפה אלון? אלון קור? אז אלון כבר מסר לי בתחילת הערב שהפריחה המוגלתית האדומה עברה כבר והוא ממליץ על משחת זוברץ בטעמתות. כל השמועות האבסוניות, אני מבקש, עליי ועל הצלם הרצל. על הצלם הרצל הוצאו מכלל הקשרן. היה חושך, היינו שיכורים. לא היה חושך. טוב, ולא היינו שיכורים. והמבין יבין. ולא היה חד פעמי. חוץ מזה, הסברתי לך הרצל שנביא, אני ואתה ילד לעולם, זה פשוט סיפור מהתחת. הבנתי. יאללה, כולם פה כבר, לא נהיינו. שאולי ביקש לכל הבחורות שאחרי המופע הוא יהיה מוכן לפמפר אתכם מאחורי הקלעים. אלון, גם אתה מוכן. אלון! כל מי שהתחיל להאמין ולהתחזק באלוהים ועדיין רוצה לצאת למסיבות בית חב"ד גאה להציג אקסטסי, גלת כושר. יש לנו פה את
זה בית חב"ד, מבית חב"ד. אמרו לי להודיע שכל השמועות שהרב אימת לא נכונות, הוא פשוט מריח קצת לא כל כך טוב. אבל חוץ מזה טעם. לא נעשו זה לא יעב. כל מי שיכול לעשות את זה. Oh baby. Oh baby. וכיוון שהמופע בחינם אנחנו לא מתחייבים לעשות. ממש לא, אז מי שלא צוחק. נעבור לכמה שאלות? ידיעות ידיעות? לא, ידיעות מהמחוז, זה אחר כך. זה אחר כך, נכון, סליחה. ושוב, ברוכים הבאים למופע המיותר לרגל חגיגות פורים 2001, והערב בתוכניתנו התארחו לא בסדר מחייב! ממש לא! לא מופיע! מרדכי היהודי? אסתר המלכה? המן הרשע? אומנית אורחת, חבר'ה, אמרו 3 שנים לוקח להזמין אותה להופעה חיה, לא התעצלנו, כבר מלפני 4 שנים עשינו טלפונים, הזמנו אותה, אומנית אורחת, עופרה חזה! כנראה שלא יהיה אומנית אורחת. אבל! לא, אני הולך על זה. אתה הולך על זה, גבר. זה יהיה לנו הפתעה. שימו לב, אומנית מהמזרח, אבל שלנו. מזרח ירושלים. כמו כן, חידות, בדיחת החודש, פרסים, דיווחי חג הפורים מכל העולם, מדען שטוען שמצא תרופה נגד איידס, במיוחד לבנים. מאוד מעניין לשמוע. וכל זה אחרי דבר החסות הבא. זה מראש רק תדעו. התעשייה הצבאית גאה להציג, ברטה 2000. מאז שהתחלתי להשתמש בברטה 2000, אני פשוט מוריד אותה, אחד אחד. ברטה 2000? זה משהו תוריד על המטרוק! ברטה 2000! הערבים פשוט מתים עליו! ולרגל החגים מבצע, כל מי שקונה עכשיו ברטה 2000 מקבל 10 ערבים להתאמן עליהם. ברטה 2000, האקדח שלך עכשיו בחנויות, ותיזהרו שלא לקנות. שלום שלום בכל כתוב, אנחנו חוזרים למופע המיותר! של 2001! לא מצחיק! בטח רבים מכם שואלים את עצמכם, מה מוסר ההשכל שאנחנו צריכים ללמוד ממגילת אסתר? מה, שאסור לסמוך על פרסים? זה ידוע. שאנחנו חיים משבת לשבת, שהכדור האדום גאולה שהטבלה לא משקרת. לא משקר. והיום הראשונה ששמתי בדרך בתל אביב היה מוצדק. שאלות קשות. אולי האורח הראשון שלנו יוכל לענות לנו על זה. 3 דברים שלא ידעתם על האורח הראשון שלי: הוא הוציא תעודת זהות במכה ראשונה, הוא היה מראשוני המטיילים שהגיעו לגואה ולגאה, אחרי לילה אחד איתו שינתה רחל המשוררת את שמה לרחל המחוררת. קבלו במחיאות כפיים צוערות מרדכי היהודי! אתה יכול לקרוא לי מורדוך, או די.ג'יי מורדי. או די.ג'יי אורדון מורגן. בסדר, אני אלך על האחרון הזה. מה עשית? אחרי סוף מגילת אסתר אני בטוח פה כולם רוצים לדעת. עלייה! מה, אברום ברום, שכנע אותי לעלות לארץ, מה אני אעשה? וואלה, ובטח קיבלת אחלה סל קליטה. מה זה סל כזאת, שקית כזאת? מה זה? שקית כזאת, מה אפשר לעשות עם זה? תראה. תראה, בהתחלה זה לא קרה. מצאתי דברים מעניינים, כמו למשל שלחו אותי למלכות הפחם בקריית אונו. מה היית קורא? מה פתאום, אני חושב? ועשית עוד עבודות מעניינות? כן. כמו למשל? הייתי מזריע פרים. וואלה, איך זה? לא רע, לא מתלונן, כסף לא רע. בטח הפורפליי סיוט. הפורפליי ממש סיוט, אבל אתה יודע. למשל. שעשינו את זה, יש החייגות.
אני בא עם התה! סליחה, זה אולטה ממש לפני, חוזרים לאופה? אני בא עם התה ככה, תארו לכם, אחו, פרים, יושבים, אני בא, מקיד אותם. תתקדו, תתחרמנו, זה טובה! עובדים, תסתכלים עליי ככה. מה אתה עושה? חכה, כל עליו עכשיו, מה עשיתי? אמרתי, בוא נעבדלה, תחשוב. מה אתה יכול לעשות? תרתרתי אותם, עשיתי להם ספרינטים בערבו, גמרתי על הצורה שלהם, ירדה השמש, אתה יודע, אז, הזרעתי להם את הצורה, הזרעתי להם. מה לך, אם זה ארוך, זה לא יעבור. והיום מה אתה עושה? היום אני שוטף גופות. נשמע לא? לא רע, כסף לא רע, אתה יודע, אני לא מתלונן, פוגש הרבה סלבריטאים. סלבריטאים? ציפי שביט? ציפי שביט לא מתה. לא, חס וחלילה, אתה לא הבנת אותי. אני לא שוטף גופות מתות. הם בהלם! יש להם חוש הומור אירופאי, מפנימים את זה, יודעים לצחוק! הם ביפן! אתה רוצה לשאול את הזוכה שלי? עכשיו רגע. קצת קטעים מהעיתונאים שלנו. מי שלא קרא עיתונים הרבה זמן, לא מעניין. אריה דרעי, כל הכבוד. גבר, אנחנו הפעם מאריה דרעי. יש לו שם חדש, האסיר... למה? נכון, הוא צודק. האסיר אריה דרעי אמר בטלפון לחבר אליהו סוויסה, כל הכבוד, פעלתי בכל הכוח למען 9,500 האחים שלי. 3,500 אימא של דרעי! כל הכבוד, יענו. לא ידעתי שדרעי לא שחט. חבר'ה, רובם ספרדים. וואלה ככה. לא נעים. אבא של דרעי. בואו נגיע גם לאשכנזים. יגאל עמיר יוכל לטלפן ל3 מחבריו. יש לו 3 חברים, אחד בחורה, אנחנו בטח... כולם מכירים! מרגלית תרשפי. שני זה שמעון פרס. ושלישי... אריק שרון. נגמר חוזר. דמעות של התרגשות, חבר'ה. אתם יודעים מי זה? בהצבעה. אהוד. אתה יודע, אהוד ברק, חבר'ה, דמעות של התרגשות. הבן אדם עוזב את החיים הפוליטיים, אבל זה בסדר, הוא אומר עוד אף אחד לא מת מפוליטיקה. מת מפוליטיקה. השם החדש של כיכר מלכי ישראל, 4 אותיות, נגמר בנון. בגין. בגין. לא, כנראה שבאמת אף אחד עוד לא מת מפוליטיקה. מה זה? אנחנו נצא להם אחר כך. שינג'קו, למטה. הרואין בשווי 3 מיליון ש"ח מופק בבית הקברות. לא יודעים שזה יהרוג אותם. לא מבינים. 4 חולי נפש נמלטים מדי חודש מבאר שבע. הנה פה! אני לא יודע, יש אחד מבאר שבע מעובדת. יש אחד. קוראים לה? להוכיח שהוא חולה נפש? אני מעומר. בבאר שבע. ביום כזה. אבא, תביא עוגיות. קח לבד פנים, על המקרר. אבל אבא, אין לי ידיים. אין עוגיות. אני מתנצל באמת מתנצל. הוא גדול! אתם לא תראו אותי, אני אומר לכם, לא הבנתם? מתנצל באמת. אז מה עם הטלוויזיה? אבא, מה עם טלוויזיה? אתה לא רק עיוור, אתה גם נודניק? וואלה. חנן אשררי היא דוברת של ישראל, מי שלא ידע. דרך אגב, היא עכשיו ברומן לוהט עם קופי ענן, מנכ"ל האו"ם, והיא הולכת לשנות את השם שלה לחנן ענן. רמון אלבום וראש הממשלה צריך חומר אחר, חבר'ה, ראש הממשלה צריך חומר. רואים מה זה בכנסת? כולם בכנסת לוקחים סמים ומסטולים, חוץ מהרב היד, זה טבעי אצלו. הוא מארגן הראשי של מי שלא יודע, אני הפסקתי לעשן לפני 4 חודש. גם אני. אמרתי 4 חודש. רבים מאיתנו הפסיקו לעשן השבוע, בחיאות כפיים. לא רוצה להבין
ניקח אותו לסיבוב בטיילת. נפוחוס אצל אבו חסן, תחזרו לכם. כן, זה טוב, זה טוב. שאלת את כל הדברים האלה. אני לא ידעתי כלום. חשוב, בעוד בת 5 היא פיתתה אותי. מה היה לי מהחיתול? למישהו יש שם סבא? סבא סבא? זה דבר זמני עכשיו. אתה פשוט בא, אתה נולד, סוכריות, זה כיף, זה חום גאווה, ואתה פשוט עוזב אותך. אני היה לי סבא, עליו השלכת. מה אני אגיד לכם, הוא היה, לא באמת, הוא היה אדם, היה לו לב דף קשה כזה. הוא היה מאוד אוהב ילדים קטנים, אפילו נפתחו לו כמה תיקים במשטרה. הוא היה לוקח אנשים, הוא היה בא לאנשים כמו אלון כזה, אדום אשכנזי. הוא אוהב אותם בלחיי, מותח, מתחיל לכתובת, סבתא שלי הייתה באה. דרך אגב, הם אומרים שהציניות זה דבר נפלא, אתה קם בבוקר חדשים, שמות חדשים. ונעבור לאורח הבא שלי. זה מעייף לי לעשות הרצאה אחרת, אבל זה בחינם. נעבור לאורח הבא שלי, הרעב, קבלו במחיאות כפיים אדירות את האישה הראשונה בהיסטוריה שעשתה מילוי חזה מפרק. קבלו אותה. אסתר מלכה. תסתכל לך שם השמוע שלי. היי. איך אתה אמרתי לך מלך אותו שברות? סתם כזה יום אחד, כאילו... הוא אמר לי, את רוצה לקפוץ עליי לסרט? וקפץ? כל הלילה, כאילו. אני מבין, עכשיו... את האמת, היה קשה לקבל את תפקיד אסתר המלכה, לא מפריע! היה קשה לקבל את תפקיד אסתר המלכה, אם נכון אתם השמועות שהייתי צריכה לשכב עם הבימאי בשביל לקבל את התפקיד? לא רק עם הבימאי! מי עוד? צלמים, מפיקים, עובדי במה, עובדי קשת, מנכ"ל קשת, ארתי טולדנו ושמעון פרנר! שמעון פרנר! וכל זה עשינו של התפקיד! מה? של התפקיד! לא, בשביל זה היו אודישנים. בשביל התפקיד היה אודישנים, אז לא הייתי לך, הכל זה היה שלך. אני לא יודעת. חסר את הרפואי שתפרק את תחת. אני לא יודעת. או שכן או שלא. אני לא יודעת. עקבנו פה, המספר שלו בתחילת הילד. הוא לא אכפת לך. איפה את רואה את עצמך? אני חוזר על השאלה, איפה את רואה את עצמך בעוד 20 שנה? שאלה טובה, שאלה טובה. שאלה טובה. אתה עשי הכל מישהו כן? זאת שאלה לא כל כך טובה. היו מכשולים בדרך למעלה, האם עשית דבר שלא מתחרטת עליו? תראה, החלק הראשון של השאלה היה טוב. סבבה. ובחלק השני הוא כזה דאון כזה. זה לא מתאים. תודה רבה על ההסבר המלכה. ביי כזה, ביי. טוב, אחרי זה אח שלי. גבירותיי ורבותיי, הרגע שבאמת כולנו חיכינו לו, אני מבקש, לא לך, תחזרי הדבר האחרונים. מחר חיבור. למה לא לך? תחזרי שבאמת. חבר'ה, אני מבקש. גבירותיי ורבותיי, באמת האורח האחרון ובאמת האחרון ובאמת האחרון שכולנו חיכינו לו להכין רעשנים! אמן. אמן היה! זה לא ילד, אתה זוכר מה היה תסתכל עלינו, מה? הוא בטח לא מדבר עברית. אני שרון. אני שרון. לא, לא, אני שרון. אתה מבין. אתה
מדבר עברית, אז אני כבר רץ איתך לשיר. למה לא? מה קורה אח שלי? הכל טוב? תעלוי. הלך אותי, אני לא אומר, אני פשוט מפנים את זה. אתה יודע? אתה יודע מה הבעיה שלי גבר? נו. שהסימון, הוא לא מכיר אותי כל כך טוב. הוא לא מכיר אותך. אני מכיר אותו כל האנשים. למה כובע לא יושב לי על הראש? אתה רוצה להיפתח? אז בוא נשאל אותך מספר שאלות. למה לא? וקריא אותה לעצמך, ואתה תענה לי. למה לא? אתה לא רוצה שאני אקרוא אותך? אז לא. מה היית לוקח איתך להיבודד? לא דיבולת, שיהיה למי לשחק. הבנתם, כאילו היה לוקח להיבודד עוד להיבודד שלא נשחק. צ'נג'קו. בסדר מודע? אני משיבוי אבל עדיין לא הבנתי. דיברנו על זה. תודה רבה. משקלים מן הסוג השלישי. אתה לא מודע? 80-85. קצת הרבה מוזיקה טובה וקצת על השאחים. הבנתי. מה מכניס אותך? שאוכלים לי את האוזניים. אני תופס מי שאוכל לי אוזניים. אני לא יודע אם אני כל אחד השישי באוזניים אוכלים לי את האוזניים. אני לא מבין. אבל בפזמון זה לא יותר. אתה רוצה להרחיב? כן, אני רוצה להרחיב. תסתכל. תראה, זה פיסת יד. כן. תראה, אני זורק למטה, אתה מתכופף לה, ואני מרחיב. למה לא? אז מה, יצאת לא ככה מגילה. תראה, בכל סיפור במגילה חייב להיות איזה לוזר, אתה יודע, בגדול חייב להיות לוזר, וזה אני, המון הפרסי. הבנתי, אז מה שאתה... אתה מודה יצאת מניאק. לא רק שיצאתי מניאק. גם צהלו אותי, גם את כל המשפחה, גם ברוך השם, וחרבשם, כולם צחצי. ראו אותי איך תולים אותי. ראו איך תולים אותי, איזה פדיחות. כל אלה שדפקתי אותם כל הזמן בעסקים היו שם. אתה רוצה להרחיב? לא. מה זאת אומרת? אתה לא רוצה שאני ארחיב. תודה רבה. היום בלילה כשמגיעים הביתה, מכבים את הנר ומדליקים את האור, והכוכבים בשמיים ממלאים את השחור. כשהלילה יורד ונפשכם אז יוצאת לחפש את האושר, את הנחת שמת, להתפלל אל השמש שתיתן לכם תקווה, להמשיך בדרככם אל האושר הבא. אמר שמוליק שאנחנו צריכים להרחיב. לפני זה אני רוצה תודה מיוחדת לבן אדם מאוד יקר, באמת, תרצינות עכשיו. הוא עוד הרב, כל מה שהוא עושה פה לכולם, חבר'ה, ככה, לחיי הרב וחכם. יאללה, זה אפשר לילה פה, מה שנייה? רגע, שנייה אחת. כן, ההפתעה, הגיעה. לא. זה הכל. הוא רצה לעשות לכם את כל טוב טוב! אבל לא היום. אבל לא היום. ממש לא, זה לא ממש לא, שנייה עוד פעם, להריץ לאחורה. וחיי אדם וחכם.